אני מרגיש שעברתי תהליך מהמפגש הראשון בעצם עד היום של התקרבות לשונה, במקרה הזה בעל מוגבלות כזו או אחרת, אם זה מוגבלות פיזית, אם זה מוגבלות של מתמודדי נפש, וקיבלתי את היכולת להתקרב, והיום אני מרגיש קרוב יותר ומסוגל יותר בעצם. אתה יודע מה? זה חיזק אותי, זה עודד אותי וזה הרים לי את המוטיבציה.